שלום לכם. את אבי לא הכרתי לפני שנפגשנו, ולמען האמת גם לא אחרי. יום אחד הוא פשוט דפק אצלי בדלת וביקש לדבר. אני לא יודע, הוא אמר, אם אתה הכתובת הנכונה, אבל שמעתי כמה הרצאות שלך, אז באתי. רק כדי שלא תחשוב שאני לגמרי לא נורמלי, אני אספר לך קודם קצת על עצמי. בלי להתגאות, אני נחשב, הוא אמר, לסיפור של הצלחה. יש לי כל מה שאדם בגילי חולם שיהיה לו. יש לי אישה טובה, 2 ילדים חמודים, אני נוסע 3 פעמים בשנה לחופשה בחול, יש לי נכסים מניבים שהיום אני כבר לא צריך לעבוד, ובתחום שלי אני נחשב למודל לחיקוי ואנשים באים להתייעץ איתי. יש רק בעיה אחת קטנה, אהרון, ובגללה באתי אליך. אני לא רוצה לחיות. אני חי בחרדות ואני נוטל תרופות נגד דיכאון. אני מרגיש שאני פשוט הולך ונגמר. אולי, אהרון, יש לך איזו דרך יהודית לעזור לי. את האמת, חברים, הייתי בשוק. אני לא פסיכיאטר, וזו הייתה הפעם הראשונה בחיים שלי ששמעתי משפט כזה באוזניים. למה אתה לא רוצה לחיות? שאלתי אותו. את אשתך אמרת שאתה אוהב, גם את הילדים שלך. כסף אתה אומר שלא חסר לך, והבריאות גם בסדר. אז מה בדיוק חסר לך? זה גם מה שאני לא מבין, אמר לי. ואם היית מספר לי לפני 20 שנה איפה אני אהיה היום, הייתי חותם על זה בעיניים עצומות, אלא שעכשיו יש לי את הכל הזה, ולמרות זאת לא טוב לי. ולא שלא חשבתי על זה בעצמי, חשבתי הרבה לפני שבאתי אליך, אבל לא מצאתי תשובה מניחה את הדעת. מה שכן הבנתי, זה שכנראה הבעיה שלי היא לא במה שיש לי או אין לי, כנראה שהבעיה היא בעצם השיטה. ואת האמת, חברים, אבי צודק לגמרי. תגידו אתם, אם היו מבקשים מאיתנו לנחש באיזה עשירון נוטלים יותר תרופות נגד דיכאון, מה הייתה התשובה שלנו? ברור, לא? אז זהו. מסתבר, חברים, שהשפע לא רק שלא הפך אותנו ליותר מאושרים, להפך. ואם אתם לא מאמינים, אז הנה כמה נתונים. על פי ארגון הבריאות העולמי, בין השנים 1990 ל-2015 חלה בעולם עלייה של 50% במספר האנשים שסובלים מדיכאון וחרדות. ומה בישראל? אז ככה, מסתבר שבין השנים 2013 ל-2016 חלה עלייה של לא פחות מ-13% באוכלוסייה שנוטלת תרופות נגד דיכאון וחרדה בארץ. מסתבר, חברים, ששיטת העושר של החברה המערבית יצרה סוג של מאזן אימה בין רמת החיים והדיכאון. ואם אתם חושבים שאני מגזים, אז תקשיבו לדוקטור אילן טל, שהוא פסיכיאטר מומחה ומבין במרשמים הרבה יותר ממני. אם פעם, הוא אומר, היה צורך במרשם מפסיכיאטר כדי לקבל תרופה כזאת, היום מי שבעיקר כותב מרשמים כאלה הם רופאי משפחה. וזה, חברים, תודו, אומר הרבה מאוד. השאלה היא רק למה. למה דווקא בחברת שפע הדיכאון והחרדה מתעצמים? והתשובה של הפסיכיאטר היא בעצם כתב אישום נגד שיטת העושר שלנו. אנשים שטסים יותר לחו"ל, הוא אומר, או חיים בהרווחה כלכלית יותר גדולה, הם לא בהכרח מאושרים יותר. העושר קשור למשמעות בחיים, לא לכסף. עוד כסף, אומר הפסיכיאטר, אולי יכול לאפשר לנו עוד חוויות שיגרמו לנו שמחה, אבל לא אושר. אנחנו אמנם חברה יותר מרוגשת, אבל פחות מאושרת. כשהריגוש שלנו, אומר הפסיכיאטר, הוא חסר משמעות, האושר פשוט לא גדל. הבנתם, חברים? זו לא דרשה עכשיו, זו כבר חוות דעת רפואית. אם פעם חשבנו שתענוג ואושר הם תאומים, אז עכשיו הלא הוא רשמי. מסתבר שמה שקובע אם נסבול מחרדות או דיכאון, זה לא מה שיש לנו וגם לא מה שאנחנו רוצים שיהיה לנו. זה משהו אחר לגמרי, וזה כתוב כבר מזמן בפרשת השבוע. פרשת וישב נפתחת בפסוק, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אלא שעל המילים וישב יעקב כותבים חז"ל במדרש משהו לא כל כך ברור, וכך הם כותבים. וישב יעקב, אמר רבי אחא, בשעה שהצדיקים מבקשים לשב בשלווה בעולם הזה, השטן בא ומקטרג. לא דיין במה שמתוקן להם לעולם הבא שהם מבקשים לשב בשלווה בעולם הזה? תדע לך שהוא כן. יעקב אבינו, על ידי שביקש לשב בשלווה בעולם הזה, נזדווג לו שטנו של יוסף. וכאן, חברים, בדיוק כאן מתעוררת שאלה. למה אי אפשר גם וגם? מה אכפת לשטן אם הצדיק
קצת נח גם בעולם הזה. איפה כתוב שצדיקים צריכים לסבול? והכי קשה, למה בקשת השלווה של יעקב היא שגרמה למכירת יוסף? והתשובה היא מופיעה בספרו של הסבא מנוברדוק עליו השלום. בספר שלו הוא מסביר שיש הבדל עצום בין שלווה למנוחה. שלווה, הוא אומר, זה מצב של עושר נפשי שתלוי במה שיש לנו, ולכן הוא נעלם כשאין לנו. מנוחה לעומת זאת, היא אומנם מצב זהה, גם היא עושר, אבל אין לעושר הזה שום קשר למה שיש לנו או אין לנו. המנוחה היא עושר שנגרם בגלל המשמעות הרוחנית שיש לנו בחיים, וככה הוא כותב. שלווה נקרא בעת שלא יחסר לו שום דבר, מפני שיש לו כל מה שירצה, ומוכן אצלו כל מה שהוא צריך, ואינו צריך לדאוג לכלום. יש לו דירה טובה, כל ההצטרכות הגשמית, יש לו מעות מזומנות לעת מצוא, המסחר שלו הולך כשורה, כל הקניינים שלו עומדים תחת שמירה גדולה, אין לו שונאים שיבקשו נקמתו, מצב בריאותו טוב, והמידות גם הן משביעות רצון, הוא נכבד ודעתו מתקבלת בסביבה שלו, ואין לו בן גילו אשר יקטין מעלתו, ואינו משועבד לשום אדם, ובכל דבר שפונה מצליח. זה נקרא שלווה, אומר הסבא מנוברדוק. חברים, עם יד על הלב, זה אפשרי, זה תלוי בנו. אנחנו יכולים לשלוט בכל הרשימה הארוכה הזאת. אז מה הפלא שבחברת שפע שתולה את העושר שלה בגורמים חיצוניים לא יצמחו דיכאון וחרדות? זו הסיבה שדווקא תל אביב הנהנתנית והשופעת, בה יש הכי הרבה אנשים שנוטלים תרופות נגד חרדות ודיכאון, וזה בדיוק מה שכתוב במדרש. לבקש לשב בשלווה, חברים, זו לא עבירה. השאלה באיזו שלווה מדובר. אם מדובר במנוחה, זה לא רק בסדר, זה גם אפשרי. למה? כי בדרך הזאת המשמעות של החיים תלויה בנו. אבל אם השיטה היא שלווה שתלויה בגורמים חיצוניים, זה פשוט לא עובד בעולם הזה. חז"ל, חברים, לא מאשימים את יעקב בבקשת שלווה. הם קובעים עובדה. הם קובעים שהאדם לא שולט באירועים שעוברים עליו בחיים, ולכן אם העושר שלו תלוי רק בהם, זה פשוט לא ילך. חז"ל מלמדים שמי שדיו במה שמוכן לו לעולם הבא, יש לו משמעות רוחנית בחיים, לכן הוא יכול לשבת במנוחה גם בעולם הזה, בלי קשר לשאלה אם יש לו מה שהוא רוצה או אין לו. לעומת זאת, מי שאין לו מוכן לעולם הבא, כי הוא לא מאמין בזה, אדם כזה תלוי רק במה שיש לו בעולם הזה, וזה הרי לא תלוי בו, לכן אין לו לא את זה ולא את זה. וזה בדיוק מה שאמר הפסיכיאטר. העושר קשור למשמעות בחיים, לא לממון. עוד כסף, הוא אמר, יכול לאפשר לנו עוד חוויות שיגרמו לנו שמחה, אבל לא עושר. ועוד נקודה לסיום. אם הפסיכיאטר אומר את מה שכתב כבר לפניו, הסבא מנוברדוק, בלי להכיר אותו, זה אומר שהוא ללא ספק איש חכם. אבל בינינו, בשביל מה לחכות לפסיכיאטר, אם אפשר לחזור לארון הספרים היהודי שלנו? זה גם מקצר את הדרך, וגם לא כרוך בתשלום או במרשם רופא. אז לא כדאי לנסות. שבת שלום.